בוקובזה הינה יצרנית רהיטים באיכות הגבוהה ביותר, בעיצוב יוקרתי ובהתאמה אישית תוצרת אומנות ישראלית. הנכם מוזמנים אלינו לאולם התצוגה הגדול והמלא במגוון רחב של רהיטים בסגנונות שונים. החל מפינות ישיבה מעוצבות, חדרי שינה קומפלט, מזרנים איכותיים של המותגים המובילים, ארונות הזזה וארונות פתיחה בעיצוב אישי ובאיכות הגבוהה ביותר, פינות אוכל וכיסאות, מזנונים, ריהוט משלים, והכל תחת קורת גג אחת. אולם התצוגה שלנו נמצא ברחוב החרושת 45, באזור התעשייה קריית ביאליק.